בואו איתנו לאכול אמוג'י. טוב, אז יש לנו כאן כזה. הקרב. יש לנו פה דונטס, ויש לנו כאן כזה, זה מה שקנינו, ועכשיו נתחיל לאכול. טוב, מה את רוצה להתחיל? בטופי? כן. סבבה, בואו נפתח אותו. זה נראה משתיים. טוב, נחזור לכם שנפתח לנו, זה לוקח טיפה זמן. זה שעתיים אני אעשות ככה. טוב, הנה, הצלחתי. הופה. יאללה. יאללה, תגיד. אני חותכת, ככה לנו כל אחת. יש לנו פה מלא, למה שתחתכי? יש לך מלא. וואי, הטופי הזה? אחלה. אתם לא גם. נחזור לכם שנעבור להבאים. אני יכול... טוב, אנחנו נתחיל עם נעשה את הקרב הזה. זה הקרב? כן, קומי הקרב. יאללה, בוא נפתח. רגע, אני רוצה לפתוח. טוב, שתיים. אוי, זה נדבק. טוב, אז יש פה גם כזה, אז נחזור לכם. טוב, אז פתחנו. תמיד שיש לי את הריח טוב כזה. כן, זה ריח של פירות יער. כן, מוכנה? בוא נעשה ככה. אם אני אצליח. אין לי שיניים. זה כאב. אז זה טעים, אבל מאוד קשה לי לעיסה. נחזור לכם שנעבור את הגומי הבא. טוב, עכשיו אנחנו נפתח... איך אתה לא עשית יותר? עכשיו אנחנו נפתח את הגומי הזה, ונעדכן אתכם, אנחנו פותחים את הגומי דונט. טוב, אז ככה זה נראה. יוצא לי ניסויים. מוכנה? אני לא יכולה... אני שומע שקולה. יוצא לי הצוואר מהמקום. וואי, הם משתים עם הגומים האלה. אני עדיין לא עושה. נחזור לכם שרומי תסיים ותיזם את זה. סיימתי סוף סוף עכשיו איתם. תקשיבי, זה ממש יפה. אני חייבת להגיד. וואי. זה ככה הצוואר, כי את עושה ככה. הצוואר יצא מהמקום. טעים, לא? וואי, הלשת שלי? טוב, נחזור לכם דקה. אז סיימנו לאכול את כל הגומי. כן, וזהו. נמשיך טיפה לנשש מהגומי, כי ממש אהבנו אותם. באמת שאני אהבתי ממש את הקרב. כן, גם אני אהבתי אותו, יש לו טעם. ממש טעים. וזהו, ביי יוש. ביי.